אנחנו עכשיו עוברים אליך, קארו סגל, נשיא מכללת סלע, מרכז הדרכה לתעשיית מחשבים. שלום. נניח שאנחנו בוגרי המכללות למיניהן, ואנחנו עכשיו עובדים. אז יש שני דברים. אחד, התעשייה הזאת היא מאוד דינמית, ואם אני לא אתחדש יחד איתה, אז יכול להיות שיעיפו אותי ויקחו מישהו אחר יותר טרי. מצד שני, אני בעצמי רוצה לעשות תנועה קצת בעבודה מדי פעם, יש מקומות יותר טובים, אולי קצת הזדמנותיים יותר. ומצד שלישי, אני רוצה לשמור גם על יציבות. אז איך בין כל שלושת האלמנטים האלה אתה מציע לנו לנווט את עצמנו נכון בקריירה הזאת? אכן אתה צודק. מדובר בעולם באמת מאוד דינמי, שההתחדשות הטכנולוגית בו היא אחת אולי מהגדולות בכל תחום מקצועי שקיים היום. ולכן אתה כעובד בתחום הזה צריך לשמור על הכושר שלך, אין מה לעשות. זה בדיוק כמו שבן אדם שומר על כל מיני דברים אחרים, כושר פיננסי וכדומה, צריך לשמור גם על הכושר המקצועי שלו. אנחנו מדברים על מעין ראייה כזו, מין סיסמה כזו של יום, חודש, רבעון, חורף וקיץ. ומה הכוונה? בכל יום, בכל חודש אתה צריך לעשות, בכל רבעון, לעשות איזושהי פעילות שבה אתה מקדם את עצמך מקצועית, פעילות שבדרך כלל היא או לימוד של טכנולוגיה, או ניסוי ושימוש בטכנולוגיה הזו. ברמה יומית רצוי מאוד שכל יום תשקיע לפחות איזה כמה דקות בלקרוא איזשהו מאמר חדש, בלהתעדכן. ברמה חודשית רצוי שתצא לאיזושהי פעילות של כמה שעות שבה אתה משתתף באיזשהו סמינר, באיזשהו פעילות שבה לומדים או מציגים טכנולוגיה חדשה, ויש הרבה מאוד כאלה. ברמה רבעונית וחצי שנתית רצוי שבאמת תצא לקורסים יותר מסודרים, שבהם תלמד את הטכנולוגיות החדשות, החדשניות והעדכניות לאותו רגע. מדוע? מכיוון שבעבודה היומיומית אתה עוסק במשהו ספציפי, בטכנולוגיה מסוימת, ואני אתן לך דוגמה פשוטה. נניח שעובד מתחיל לעבוד והוא מתקבל לעבודה, עובד בדרך כלל על פרויקט בתחום שלנו, זה בין 2 ל3-4 שנים. בסוף הפרויקט הוא מאוד מנוסה בטכנולוגיה הספציפית, ואז הוא באופן טבעי עובר, אולי מתקדם אפילו ראש צוות, מתחיל פרויקט חדש באותה טכנולוגיה. כעבור 4-5 שנים הוא מוצא את עצמו מומחה לטכנולוגיה שהיא כבר ישנה. לא רלוונטית. אני מבין לפי דבריך שזה גם אינטרס של מקום העבודה, של החברה, ולכן לקדם אותי, ולכן החברה מסייעת, זאת אומרת, אתה כרגע התמקדת במה אני צריך להקפיד מבחינתי כדי לשמור את עצמי מעודכן. החברה מבינה את זה, היא ערה לזה, היא גם עוזרת לי? יש ויש. ויש חברות שבאמת אנחנו רואים לאורך השנים מבינות שזה גם טובת החברה שהעובדים שלה יתקדמו. זאת אומרת, החברה שרואה באופן יותר אסטרטגי את הנושא המקצועי, דואגת לכך שהעובדים יתקדמו טכנולוגית, כי היא מבינה שבעוד 5-10 שנים היא בעצמה תצטרך להתקדם טכנולוגית. וחשוב אפילו, אם עובד בטכנולוגיה מסוימת, שיכיר את הטכנולוגיות העתידיות, כדי שיכין את הפרויקט הנוכחי כך שיהיה קל להעביר אותו לטכנולוגיות הבאות. לעומת זאת, יש חברות שלצערנו מתמקדות רק בכאן ועכשיו, ומסתכלות כמובן על האופק המאוד צר והקרוב של העתיד שלהם, ואז הן פחות משקיעות בעובדים. לכן אני בדרך כלל ממליץ לעובדים להשקיע בעצמם. זאת אומרת, ייתכן שכשאתה בוחר מקום עבודה, אל תסתכל רק על התמורה הכלכלית שאתה מקבל. תסתכל גם איך אתה באותו מקום עבודה תצליח לשמור על המקצוענות שלך. עכשיו, פחות או יותר, אם אני אבין אותי נכון, אנחנו מדברים על לרכוש או להתעדכן בסביבת העבודה או בסביבת האמצעים שיש לך נגישות אליהם מתוך סביבת העבודה. הייתי לוקח את זה קצת יותר רחוק. יש גם מקרים שבהם אני צריך לצאת החוצה, לעבור הכשרה מסוימת, ללמוד במקום אחר, ואז זה גם כרוך בהוצאה, שיכול להיות זאת השקעה שהחברה תעשה, או שאני אחליט שזה כדאי לי ואני אעשה את זה בעצמי, אבל זה צריך להיות גם על חשבון זמן עבודה. גם זה קיים? בוודאי. זה, כמו שאמרתי, ברמה הרבעונית, ברמה של לפחות פעם בחצי שנה, איש מקצוע בתחום הזה חייב ללכת, אם הוא רוצה לשמור על הכושר המקצועי שלו, ללכת לאיזשהו השתלמות של 3-5 ימים, שבהם הוא לומד את הטכנולוגיות העדכניות, ופה נשאלת השאלה, האם מקום העבודה מוכן לממן את זה, שזה בוודאי, כמו שאתה אומר, גם מימון הזמן שלו וגם מימון אותה השתלמות, וגם ההפסד הזמן כשהוא לא עובד, או שהוא צריך לממן את זה בעצמו, אבל בלי שום קשר. אנחנו לצערנו רואים לא מעט אנשים שכאשר הם מסיימים תפקיד, אפילו לפעמים בכיר, ומחפשים את התפקיד הבא, הן בגלל שנגיד החברה שלהם נסגרה, או שצמצמו או משהו מהסוג הזה, מתקשים מאוד למצוא מקום חדש, בגלל שהם לא מעודכנים טכנולוגית. לכן ההשקעה שלך בעדכון הטכנולוגי היא קריטית במקצוע הזה, והיא לא פחות חשובה מכמה כסף אתה מרוויח באותה תקופה. זה לא קל,
אבל אנחנו למשל בתור מכללה גם נותנים הרבה כלים לאנשים לעשות את זה. יש, ולא רק אנחנו, אבל נותנים. יש בתים פתוחים שאנשים יכולים להגיע אליהם ולהתעדכן. זה פעילות ללא תשלום. יש לנו ערוץ טכנולוגי שאנשים יכולים להיכנס דרך האינטרנט, לשמוע הרצאות 24 שעות ביממה, ללא תשלום. וכמובן, אנחנו גם עוזרים למקומות העבודה לעדכן את האנשים. קרי, אם יש איזושהי טכנולוגיה חדשה, מביאים מומחים מחוץ לארץ, שבאים לכנסים בינלאומיים פה בארץ, לא צריך לשלוח את העובדים לחו"ל, זה חוסך זמן, זה חוסך כסף. עכשיו, יש דברים שאי אפשר ללמוד אותם בארץ? לא, כמו שאמרתי, נכון להיום התעשייה המקומית יודעת להביא מחו"ל את כל המומחיות הנדרשת. לא פעם גם כמובן לשלוח לחו"ל. יש לנו מומחים ברמה בינלאומית בארץ, כך שאין ממש צורך לנסוע לחו"ל. לפעמים נוסעים, אבל אתה יודע, מכל מיני סיבות. תודה רבה לך, תודה רבה.